דיברנו קודם על אולי קנאביס כגייטווי דרג, אז הוא יח... לגמרי כזה לדעתי, אם אנחנו מכניסים לסיפור את פסילוסובין ופטריות. אני לא יודע אם אתה מכיר את העולם ויש לך איתו התנסות כלשהי, אבל... יש בזה מחקרים, יש בזה ממש כאילו רפואה פסילו שלמה. פסילו לא חקרו על שנות ה-70 כי כן, היה מותר. קנאביס, הפסיקו לחקור בשנות ה-30 שבקושי היה מיקרוסקופים, כן? נכון, נכון, נכון. יש לכל אחד ממרכיבים מאוד שונים בזה. ופסילו, שוב, תעשה מיקרו-דוזינג, יהיה לך תועלת אחת, תעשה היי-דוז, יהיה לך תועלת אחרת, תעשה נכון. אירו-דוז, בוא. זה, זה משנה חיים ברמות היסטריות. וזה לא חוקי, ואפשר פשוט גם לדבר על זה? אין לי בעיה לדבר על זה, פסילו זה אחד הדברים הכי טובים שקרו לאנושות. הדבר היחידי שיותר טוב ממנו זה DMT. עשית? ברור. אוקיי, דבר ראשון, מה אתה אומר על הדמויות שפוגשים? באיזה מהמסעות? ב-DMT? שוב, זה תלוי איזה set and setting זה עשית, איזה אינטגרציה עשית לפני ואחרי. האם פגשת? בטח. פגשת דמויות. ו... אתה, אתה, אתה עובר אה. לעולם עוד מגבילים. אז מה קורה שם? אה? אתה הולך לעולם אחר, או שמשהו קורה? מה קורה שם? אתה, אם אתה יכול להסביר לי סתם, זה כבר נזרקנו. אה... בלי לעשות את כל החלק הזה, קפץ לעשות. שמע, החוויות שלי מהיואסקה ומ-DMT זה... דבר לי בבקשה. מה זה, מסעות פנימיים שהם מכניס... גורמים לך להתמודד עם, עם הכל. עם הכל. היה לי מצב שפשוט ישבתי על הספה בסלון וישבתי גם על הקורסה בסלון בו זמנית, <laughs> ורבתי <laughs> עם עצמי במשך 40 דקות על הבעיות שלי. ואני לא יכול לשקר לעצמי, אני לא יכול להמציא לעצמי דברים, אני מדבר עם עצמי ואני צריך לפתור את הבעיות. Mm -hmm. אני לא יכול להתחמק. כי אני יודע את האמת הפנימית, וה... וזה היה הפסיכולוג הכי טוב שהיה לי ever. וואו. וזה פשוט שינה לי הרבה מה חיים. הייתי בן אדם הרבה יותר עצבני לפני זה, הרבה פחות רגוע DMT? לפני זה. DMT? כן. יש נתון מטורף מהמחקרים בפסילוסובים, שמשהו כמו 70% מעידים על שינוי בחיים שלהם אחרי. עזוב, היה לי כיף, היה לי רע. יוצא מזה בן אדם אחר, אחת החוויות הכי משמעותיות שעברתי בחיים שלי. 70% מהמטופלים זה המון. זה לא, אין, זה חסר תקדים. זה, אם מסתכלים על זה כאנושות, אז לא, זה לא חסר תקדים. נכון. ציד המכשפות בא בגלל האנשים שהשתמשו בדברים כאלה. הכוהנים בבית המקדש, שוב, רשום בתנ״ך, עשו ערימות של חומרים, אם ישנת הדעה. כן. ערימות, כדי להצליח לדבר עם, עם הבריאה. אז כן, אז אנחנו מצליחים להגיע למקומות אחרים, וצריך לעשות כל דבר במינון אה, נכון, בצורה מבוקרת, כשהנפש יודעת לאן היא נכנסת. הרבה אנשים יבואו ויגידו לך, מה פתאום, זה עשה לי רע, זה עשה לי סיוטים. כי הרבה אנשים השתמשו בזה סתם באיזו סיבה, או סתם כן, בשביל ברור. מטרות אני שהם... אני, מה שדיברתי עליו זה בסטינג נכון? של... בדיוק, זה סטינג של... כן. נכון, כן. אז 70% אחוז באמת יקבלו את התועלת. כן. כשעושים משהו ולא מבינים לאן נכנסים, נכון. ועושים את זה לא בצורה אחראית, אז זה באמת יוצר תופעות כן. שהן לא זה, טובות. זה, זה צמחים קדושים, כאילו צריך להתייחס להם ככה, אני ככה מתייחס לזה. נכון, אני זה, אני זה, זה מה שזה. זה כן. פשוט... אה... זה טיפול לכל דבר, ושוב, נפש חזקה, הגוף יהיה בריא, נפש בריאה, תשדר את זה החוצה כלפי הסביבה שלך. כן, זה משנה תודעה לחלוטין. כן, נו, אז ספר לי עוד, מה החוויה הכי מטורפת שזה, אמרת כאילו על ה... אני חושב שזאת הייתה החוויה הכי חזקה שחוויתי. נשמע מטורף. וכי זה באמת, הייתי צריך להתמודד עם עצמי, עם הקשיים שלי, עם הפחדים שלי. ו... אבל זה קרה סיפורית? היה שם מסע? או שזה פשוט היה... לא, זה פשוט היה לשבת ולראות את עצמי יושב מולי. זה מה שזה היה. זה היה לראות את עצמי ממש ככה מולי, כמו שאנחנו פה, אז אני יושב לצורך היום בשתי הכיסאות ויורה על עצמי את כל הבעיות שיש לי. בא לעצמי בטענות, למה אתה עושה ככה? למה אתה עושה ככה? אתה לא יכול לשקר לעצמך. כן, בטוח. התת תמודה שלך מדברת איתך, זה שאתה רואה את זה... בצורה שקל לך, לתת מודע לאבד כן, את זה. כן, כן. זה משהו אחד. אני... זה האנשים 아... שאתה פוגש בדרך במסעות. בדיוק. הדמויות שאתה רואה שם. זה, חלקם זה הפחדים שלך, חלקם זה הח... החוזקות שלך, שגורמות לך להמשיך ללכת בתוך הדבר הזה, וחלקם עוצרות אותך כדי להתמודד עם האתגרים כן. שיש לך בחיים. אני, היה לי מסע אחד שבו ראיתי את אלוהים. ככה הרגשתי לפחות. ככה אתה רואה אותו. כן, כן, זה ככה לאורך ההיסטוריה היה קורה. כאילו, אני לא אתפלא אם משה רבנו וכל החבר'ה האלה היו, השתמשו במשהו. אה, אבל, אה, שזה היה לי אה, מטורף לחלוטין, אבל אה, אה, כן, יש לטרנס מקנה, בוודאי אתה מכיר אותה, יש לו ארבע הסברים למה קורה בדבר הזה. למה, אתה פוגש שם דמויות, איך, איך מסבירים את זה, אוקיי? אז הוא אומר, אחד, זה או שיש עולם מקביל אלינו, שכשאתה צורך את הצמח, אתה פשוט עף לעולם הזה. ושם יש אנשים שמדברים וזה וזה וזה. יכול להיות זה. יכול להיות שהאנשים האלה זה חייזרים, זה אופציה ב', שהוא ממש תמך בזה. זה בן אדם מאוד מעניין, ממליץ לאנשים להקשיב. הוא באמת חושב, כאילו חשב עד יום מותו, ש-DMT ופטריות ואייוואסקה ומשני תודעה קיצוניים. הוטמעו פה, הוזרעו על ידי ציוויליזציה ממקום אחר. אני חושב ש... רגע, ועוד שתי דברים שאיתם אני יותר יכול להתחבר, אלה, שתי אלה מופרכים. אחד, זה, זה מה שאומרים לך בפרו. אם אתה שואל אותם מי זה האנשים האלה וזה, הם אומרים לך, אה, זה האבות הקדמונים. זאת אומרת שזה אנשים שמתו, כאילו, מתקשרים איתך דרך עצמך, זה מטורף. או שזה פשוט, כאילו, ההסבר היונגיסטי, שזה כאילו... המוח שלך הוא תת מודע, שזה אולי מה שאתה אמרת, וכשאתה מעשן את זה, אתה בעצם יכול להסתכל עליו, כמו על מפה, כאילו, כזה, פתאום נפתח לך. ושם יש דמויות שמדברות איתך, כי הן נמצאות בתוך המוח שלך ממילא, כאילו. כנראה. אני חושב שקטון הוא כאנושות עדיין להבין ולדעת את כל הדברים האלה. גם בפרו יש... בברזיל, אני לא זוכר מי מהקהילות, אומרת שבכלל המטפל אמור לקחת את היואסקה כדי... לדבר עם האבות הקדמונים נכון, כדי yeah. לדעת איך לטפל במטופל. בכלל לא המטופל שמגיע לטיפול נכון. אמור לקחת את המשנה תודעה, זה השאמן אמור לקחת אותם כדי לדעת איך לטפל. כן. Yeah. אז uh, אני, שוב, מבחינתי זה, זה כניסה לתוך הנפש שלנו, ואנחנו לא מתעסקים מספיק בנפש. אני ראיתי אנשים שלוקחים למעלה מ-20 גרם במסע של פטריות. וואו. Wow. כן, זה נראה לי over ממה שאפשר, לא? לא. לא. ומה קרה להם? מאיזה בחינה? תודעתית? כל הבחינה. תודעתית הם רק הלכו והשתפרו, מה שנקרא, בגישה שלהם לעולם. מבחינה רפואית, מדהים מה שהדבר הזה עושה. גם לחולי אלצהיימר, לחולי פרקינסון, לחולי טרשת, ALS. כל לא המחלות הנוירולוגיות שגרומות לפגיעה. פסי לא יודע להכין מעקפים. כן. הוא עושה נוירוגנסיס. כן. זה... זה אבסורד שזה לא חלק מהטיפול הרווח שלנו. זה מטורף. זה אבסורד שזה לא... במיקרו-דאוזינג לפחות, כן. במקום פסיכיאטרים. כאילו, במקום ציפר-לקסט, אין מיקרו-דאוז. אה, אבל אין לזה שום אינד... אינטרס אה, אין כלכלי. אין לזה אינטרס כלכלי, אבל יש את שבועת הרופא. כן. שאומרת, תעמוד לימין המטופל, תעשה מה שנכון למטופל. כן. אבל הרפואה הזאת, היא קיימת בסך הכל 100 שנים, מתעלמת מרפואה בת עשרת אלפים שנים. ומסתכלים על ה-0.1% תקופת זמן שאנחנו קיימים כאנושות, במקום להסתכל על כל ה-99.9. לגמרי. זה... הגישה כלפי משנה תודעה חייבת להשתנות בעולם. ואנחנו כמובן שצריכים לדבר סוף סוף על הנפש, ולא רק על מחלות נפש, על תועלות של הנפש. הרי כל uh, סימפטום או משהו שהמדע לא יכל לכמת בצלחת פטרי, הפך לבעיית נפש. כן. Uh, פיברומיאלגיה, זה... אומרים שזה פסיכוסומטי. די, אתם יודעים לבדוק את זה היום בכמה וכמה בדיקות, אתם פשוט חוסכים על הבדיקות, ואתם גורמים לאנשים שסובלים, במקום לשלם על בדיקה שעולה 2,000 שקל, אתם גורמים להם פשוט לקחת עוד ועוד תרופות במשך כמה שנים, עד שאתם בסוף אומרים, טוב, זה פיברו, וגם אז לא עושים את הבדיקה כדי להוכיח. כן. אז כן, יש נפש, לגוף האדם יש נפש חזקה, גדולה, עוצמתית. יכול להיות שאנחנו מחוברים בכלל ברמה התודעתית, ואנחנו פשוט לא יודעים את זה. כן. Yeah. יכול להיות שאנשים שאנחנו פוגשים במסעות שלנו, הם, הם אנשים שבאמת, המלאכים השומרים שלנו, או השדים שלנו, שהם פה. והאנושות דיברה על זה מאז שהאנושות קיימת. אבל... סדם חשיפות גרם לכל המדע והידע הזה, וזה מדע. כל הידע הזה להיעלם ולהיכחד מהעולם. כל הגישה שלנו, של מה שאנחנו לא יכולים להסביר, אז הוא לא טוב. אז זהו, זה מה שאמרתי לך גם מקודם בחוץ, שאלכוהול, ויש סוגים שמשנה תודעה שממש מקובלים בחברה, ויש סוגים של משנה תודעה שממש לא. ודווקא המזיקים מקובלים. בדיוק, המזיקים מקובלים, אבל הם גם לא גורמים לך לפקפק בסמכויות ששולטות בך. נכון. זה כל פטריות ואלה, כן. נכון, קוקאין, <קוקאין> הוא, הוא סוג של משנה תודעה שגורם לך גם... גם לביטחון עצמי כן. מופרז או ערנות מופרזת, אבל אין בו כלום רוחני. כן. גם אלכוהול. <קוק> אין בו כלום רוחני. אתה מגיע, אלכוהול גורם למצבים אלימים. הוא גורם לך לצאת משליטה או לעודף ביטחון מופרז לא פרופורציונלי. כן. Yeah. כמו, אף אחד מאיתנו לא באמת יכול לטעון שהוא מסוגל לנהוג שהוא שיכור. אנחנו... אנחנו שיכורים, אנחנו עושים את זה. אנחנו חושבים שאנחנו יכולים, אנחנו לא. עם פטריות, אתה פשוט לא תעלה על ההגה. אתה יודע שאתה לא מסוגל. אתה לא חושב שאתה מסוגל, אתה יודע שאתה לא. עם קנאביס, אתה יודע שאתה לא. אתה תחכה, אתה תשתה קפה, תאכל משהו מתוק ותעלה על ההגה. השתתפתי בכתבה בערוץ 13 בנושא שנהיגה. ואפילו באוניברסיטת בר אילן לקחו את אחד מהמטופלים שלי, שהוא חולה אונקולוגי, mm. שצורך 250 גרם בחודש. וואו. אה, בנושא נהיגה, וכמובן שזה לא הראה שום הפרעה לנהיגה, אלא להפך, מי שהיה שיכור הפיל קונוסים, כל הסטלנים לא הפילו אפילו קונוס אחד ונסו לפי המהירות שרשומה בשלטים. וואלה, טוב, זה חשוב לדעת. זה... חשוב לדעת. כן, אה? זה פורסם בערוץ 13, זה כן. כתבה ב... ממש בחדשות. וגם רואים את זה היום בארצות הברית, שבקולורדו, שיש שימוש חופשי בפסילוסיבין היום, אתה לא שומע על איזה עלייה בכמות התאונות הדרכים בגלל שימוש בפטריות, ואתה לא שומע על ילדים שהגיעו לאשפוזים yeah. בבית חולים כי הם צרכו פסילוסיבין וההורים שלהם לא היו אחראים מספיק. וזה עם אלכוהול, כן. עם אלכוהול זה... כן. Yeah. אתה יודע, כשגם... זה גם עניין, כשילד בטעות שותה מהבירה של אבא, אז אבא לא רץ לבית חולים. אבל אם הילד אכל בטעות עוגיית קנאביס של האבא, אז הוא רץ לבית חולים. כי אי אפשר להסביר לו מה עושים במצב כזה. אז האבא באמת רוצה לדאוג לילד שלו. כן. באלכוהול, לימדו אותו, בסדר, יעבור, אין מה לעשות. אה, אתה אומר, אין בחינוך, בהקשר של החינוך. כן, רק בהקשר של החינוך. כן. אז אם היו רואים עלייה בשימוש בסמים קשים, אחרי הלגליזציה של הפסילו בקולורדו, מילא, אבל אתה לא רואה, אתה רואה ירידה ואתה רואה באמת שיפור תודעתי ניכר ונרחב של 70% ממי שמשתמש בזה נכון, כמו שאמרת. לגמרי, וזה מוביל אותי לנקודה נוספת, שזה ה... זה מוביל אותי בעצם למה אתה מנסה להשיג, זה מה שאני אשמח לשמוע על העתיד, מה, מה אתה שואף שעומד שיקרה בזכות המאבק שלך. אני שואף דבר ראשון... ורק כ... זה, גם בעמותת legalized, גם לא. גם באישית. אז, באופן אישי, אני מאוד מקווה שקנאביס יהיה חופשי כמו כל מוצר צריכה, שהמטופלים יקבלו את הטיפול שמגיע להם ושהם ראויים לו, ללא פיקוח מיותר של משרד הבריאות. זה בגדול, אני באמת חושב שהצריכה של כל חומר באשר הוא צריכה להיות באחריותי, כל עוד לא פגעתי באדם אחר. כן. אני אחליט על הגוף שלי ועל הריפוי שלי ועל מה שטוב לי כבן אדם, כל עוד לא פגעתי במישהו לידי. אני ככה חושב שהעולם צריך להתנהג, של קודם כל לדאוג לעצמך ולסובבים אותך, אל תפגע בהם והכל יהיה בסדר. מבחינת legalize אנחנו רוצים לגליזציה. אנחנו רוצים שבאמת יהיה פה, שתפסיק הרדיפה. למשל, קנאביס עושה, אומרים שהוא עושה חרדות, עושה פרנויות, אבל ברור שכל היום פה בתת מודע יושב לך שיבוא שוטר וידפוק בדלת, או שאם אנחנו ישבנו באיזה ספסל בגינה הציבורית, אנחנו מפחדים שיבוא השוטר. אז תמיד אנחנו מתחילים את המסע שלנו, אם זה בפסילו, אם זה ב-DMT, אם זה בקנאביס, מתוך... התת-מודע שזה לא בסדר ושוטר יכול לדפוק בדלת, ומה אז? אם זה לא יישב לנו בתת-מודע, לא יהיה לנו את הפרנויות האלה. אצל ילדים זה לא קורה. אצל ילדים שמשתמשים גם בפסילו וגם בקנאביס, אתה לא רואה את החרדות שיש אצל המבוגרים, כי הם לא יודעים מה זה חרדה. כן. יש כאילו, אני לא בטוח, לגבי בהקשר של... ההשפעה על המוח ודברים כאלה אצל ילדים, חשוב להבהיר את זה. שאני... אני בעד שימוש רפואי בילדים, לא בעד שימוש פנה אצל ילדים, כן, כמובן. זהו. כל זה עוד, עוד, עוד יש מחלה אקוטית של... שקנאביס יכול לעזור בה, אז בטח שיש פתח לשימוש בילדים, ולא סתם זה נמצא בסל התרופות לילדים אפילפטיים. כן, כן. בנוהל 106 לילדים אפילפטיים ולילדים אוטיסטיים, כי זה עובד וכי זה עוזר. אז כשזה עובד וכי זה עוזר, אז צריך לשים על כף המאזניים, את הנזק שאולי יכול להיגרם משימוש ב-THC ואת הנזק המוכח שנגרם כתוצאה מהתקף אפילפטי. <laughs> כן. Uh, אז צריך לשים את הדברים על כף המאזניים, וכן, קנאביס צריכים להשתמש בו מעל גיל 21. רק מעל גיל 21 המוח מסיים את ההתפתחות שלו, ואז אנחנו יכולים לוודא שבאמת אנחנו לא מזיקים. אלא אם כן מחר יצא מחקר שיוכיח שלא, כן? אבל כרגע, לפחות מעל גיל 21, מדינת ישראל זה כנראה מעל גיל 18, אבל... צריך להיזהר עם קנאביס ולהשתמש בו כשצריך אותו, ולהשתמש בו בצורה נכונה. כן. אולי טוב, תודה רבה. תודה לכם. נסיים כאן, היה לי מרתק ממש, אני כאילו אוברלואוד mm. של מידע, אני צריך להבין מה אני עושה עכשיו עם החיים. <laughs> אבל uh, טוב, תודה, ממש תודה שהתארחת, אני רפתר. תודה לך. Uh, וזהו, נתראה בפעמים הבאות. בכיף.